הסיפור היומי, רב שלם, תשמח אותנו. הידוע שהמסעות הידועות של רבן לייב שטיינמן ואדמור מגור, שהיו נוסעים לחזק את כל הארצות אירופה וארצות העולם, וגם היו מגייסים כסף לחינוך עצמו, שהיה פה מצב קשה. פעם אחת חזרו ממסע, ממוצלח, שאספו ברוך השם, גייסו המון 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 כספים, ובאו לבית, ואז רואים על הדלת של הרב שטיינמן, ששם מישהו ברוב חוצפתו כתב שם דברי השפלה. מיד המלווים קפצו ורצו מיד להוריד את מה שהוא כתב על הדלת. הרב שטיינמן מיד עצר אותו, אומר, עם כל הנסיעה שהייתה לי בחוץ לארץ, לא נשאר לי כלום. הנה, יש לי משהו אחד שנשאר לי מהנסיעה. זה קצת העולם הבא שאני אזכה. תשאירו את זה, בבקשה, תשאירו את זה. זה העולם הבא שלי. תשאירו את מה שכתוב על הדלת. שיהיה לנו יום נפלא. יום נפלא לכולם.